היי, הגעת שוב לרג'י, ברוכה הבאה לטיפ החדש שלי, והיום הנושא של הטיפ יהיה אייליינר בכמה צבעים. התחלתי עם עיפרון כחול בתוך העין. מה שאני כבר הכנתי לפני שהתחלתי לצלם את הסרטון, הכנתי את המייקאפ, טיפה סומק, טיפה מתקן גוון, והיום אני השתמשתי במייקאפ של קרליין, הידרה בוסט, מייקאפ חדש, שהתחלתי להשתמש בו לפני שבועיים שלושה, ביום יום אני מאוד מרוצה ממנו, אני מאוד מרוצה מהכיסוי שלו, עכשיו אני מנסה לראות איך הכיסוי שלו נראה בצילום, עדיין לא ניסיתי, נקווה לטוב. ועל כל גלגל העין היום, היום העיקר הוא לא הצלליות, היום אני שמה דגש על האייליינר. אני רוצה לשחק קצת עם כמה צבעים של אייליינר. עכשיו, הצבע שאני אשים על כל גלגל העין, הוא צבע בינוני. אני אקח את הצבע שאת רואה על המסך כרגע, ואני אניח אותו על כל גלגל העין. אני הנחתי מייקאפ כבסיס גם על גלגל העין, הנחתי מייקאפ גם מתחת לעין. בזמן האחרון אני אוהבת לקצר, אני שמה מייקאפ על כל הפנים, כולל מתחת לעין, כולל גלגל העין שמשמש לי כבסיס, ואחר כך אני ממשיכה עם יתר החומרים. מה שכן, אני אשים צללית בהירה מתחת לעצם הגבה. זה אני כן אשים. אוקיי, אני לוקחת לצורך כך מברשת יותר שטוחה שיש לה חוד, ואני אוכל יותר לדייק. ממש ממש מתחת לגבה. אני אוסיף בהיר עם טיפה ברק בסי הפנימי, והכל מהפלטה של מייקאפ רבולושן. ועכשיו צ'יק צ'ק, הגענו לאייליינר. אני מתחילה עם אייליינר שחור, שהוא הכי קרוב לקו הריסים והוא הראשון. אני מתחילה עם האייליינר האהוב עליי של מייקאפ רבולושן, שיש לו שני חודים, מצד אחד דק, מצד שני יותר עבה טיפה למילוי. עם הדק אני עושה את המסגרת, עם העבה אני ממלא. עכשיו אני מתחילה, בוא ניקח את הראי הקטן של הביוטיקר שהוא מגדיל פי 5, ואני רואה בו דברים שאני לא בא לי לראות, אבל אין ברירה, אני מתחילה עם הקו החיצוני כמובן, שומרת על זווית שממשיכה את הקו התחתון, ואני מגיעה איתו עד השקע, ואני משלימה את המשולש. אני מתחילה את האייליינר מאמצע העין, מהמקום הכי גבוה, כי העיניים שלי קרובות. אוקיי. טוב, אז סיימתי את השחור. אוקיי? עכשיו אני עוברת לאייליינר של ג'ייד, סוג של טורקיז, ואני עושה מעל האייליינר השחור עוד קו בצבע טורקיז. ואני צריכה לדאוג שלא יהיה יותר מדי חומר על המברשת, אחרת יצא לי קו שמן רזה כזה ועקום. עדיף לי לקחת כמה פעמים של חומר מאשר פעם אחת. ואני מתחילה אותו טיפה לפני. בכל זאת לקחתי יותר מדי, כמה שהורדתי זה עדיין יותר מדי.
עכשיו, היות והוא בהיר יותר, אני יכולה להמשיך להתקדם איתו טיפה, טיפה לכיוון המרכז, אבל ממש לא עד הסוף. אוקיי. יש לי היום ים של גוונים של כחולים. האיילנר השלישי הוא של הביוטי קר, הוא גם סוג של טורקיז, יש בו נצנצים, ואני לא מניחה אותו קרוב לקו הריסים. כל חומר שיש בו נצנצים, להרחיק מקו הריסים. ברגע שהנצנצים נכנסים לעין, הם משפשפים את הרשתית, וזה ממש לא נעים. אי לכך, ובהתאם לזאת, אני שמה אותו על האיילנר של ג'ייט. טוב, אז היום אני רוצה לעגל, בא לי לעגל ריסים. ואני עוברת למאסקרה, וכרגיל, כמו שאני תמיד עושה, קודם כל אני מפוצצת את הריסים בחומר ומסרקת. ונראה לי שהמאסקרה עומדת להיגמר לי. חבל. צריכה להזמין מאיביי. עכשיו, יש לי פטנט. איך בגיל שלי עדיין יש לי ריסים? הם דקות, אבל הם ארוכות. יש לי פטנט שאני אגלה אותו לא היום. תעקבי אחרי כל הסרטונים ואני אגלה. זה גם יכול לעזור לבנות צעירות שאין להם הרבה ריסים, או שהריסים קטנות ולא צפופות ולא מלאות. איך יש לי ריסים בגיל שלי, שאני אגלה בספטמבר, זוכרת? אמרתי, הבטחתי שאני אגלה את הגיל שלי בספטמבר. אני ממשיכה עם קונסילר של קוסטל, שהוא פיגמנטי בטירוף. לא נתקלתי בקונסילר כזה פיגמנטי. אממה, לחיצה קטנה יוצא לך המון, ואין לך מה לעשות עם זה. והצבע הוא אייבורי. אייבורי זה שנהב. ואני לחיצה ממש ממש קטנה, ממש פיצי. ואני מסמנת נקודות, ממש, כמעט לא לקחתי כלום. אני עושה לי עבודה קלה עם הסומק. אני לוקחת אודם של הביוטי קר, העונה למספר 107, ואחד, ושתיים. עכשיו אני נראית ממש כמו ליצן. ועם המברשת של המייקאפ, אני מפזרת אותו בעדינות. ולאחר שפיזרנו את האודם סומק, אני עוברת לאודם. ואני מאוד אוהבת את הסדרה הזאת, ליפ לבה היא נקראת, של מייקאפ רבולושן. א', אני כבר דיברתי בסרטונים קודמים על זה שאני מאוד לא אוהבת את האודמים שמכניסים את הספוגית פנימה ומוציאים כל הזמן, מכניסים את כל החיידקים ומוציאים אותם שוב. לא אוהבת את האודמים האלה, אני גמרתי עם האודמים האלה. מה שטוב באודם הזה, יש לו פייה כזו, מדהימה, אני לוחצת, מוציאה אודם, אוקיי?
ואני מורחת עם הפיה שהצורה שלה מאוד נוחה, לא מכניסה חיידקים לתוך האודם, וזהו. אני שמה היום גם אודם סולידי, לא מגזימה, כי היום השחקן הראשי זה האיילנר. וזהו. זה האיפור שלי להיום. אז הגעתי לסוף הסרטון, אני מקווה שנהנית, ואם נהנית, הצביעי, ונרשמת לערוץ? הרשמי עכשיו, ולחצי על הפעמון, על מנת שתוכלי לקבל בכל פעם שאני מוציאה סרטון חדש, הודעה. ואת מוזמנת ללמוד את כל הטריקים שלי באיפור, במפגש אחד על אחד, או במפגש קבוצתי של עד 5 בנות בלבד. בינתיים אני שוב אפרד ממך, עד לטיפ הבא, שיהיה לך אחלה שבוע ולהתראות.